שמענו הרבה על היחס האנטי-ישראלי של גופי השידור הבריטיים, אבל המקרה הזה שבר שיא חדש. המראיינת של רשת סקאי ראיינה דובר רשמי של ממשלת ישראל, ושאלה אם העובדה שישראל מוכנה לשחרר 150 אסירים פלסטינים תמורת 50 חטופים ישראלים, מרבזת על כך שישראל חושבת שחיי פלסטינים שווים פחות. כך זה נראה. I was speaking to a hostage negotiator this morning. He made the comparison between the 50 hostages that Hamas has promised to release, as opposed to the 150 prisoners that are Palestinians that Israel has said that it will release. And he made the comparison between the numbers and the fact that does Israel not think that Palestinian lives are valued as highly as Israeli lives? That is an astonishing accusation. If we could release one prisoner for every one hostage, we would obviously do that. We are operating in horrific circumstances. We're not choosing to release these prisoners who have blood on their hands. We are talking about people who have been convicted of stabbing and shooting attacks. אילון לוי, שלום. ערב טוב. הרבה מאוד צפיות לתנועת הגבות שלך. לדעתי זו תנועת הגבות הכי מפורסמת של הזמן האחרון. כן, יכול להיות. השאלה הזאת שנשאלתי הבוקר בסקיי ניוז באמת מדהימה. אני חייב להגיד, במהלך המלחמה עשיתי כ-150 רעיונות לטלוויזיה ורדיו, נשאלתי הרבה שאלות דביליות, זה כנראה שבר שיא. כן, באמת קשה להאמין שיש אנשים שחושבים בצורה כזו, ולא משנה מה אנחנו נעשה וכמה אנחנו נקריב וכמה אנחנו הטובים, תמיד יש דרך לסלף את זה ולהוציא אותנו כרעים. אז אתה אומר כבר נשאלת שאלות טיפשיות. אגב, מדובר במראיינת ותיקה ומוכרת מאוד, ואתה שומע את השאלה הזאת ואומר לעצמך מה? תראי, לפני כמה ימים התראיינתי בבי-בי-סי, ושאלו אותי על ה-CCTV של החטופים שנלקחו לתוך בית החולים שיפה, שאלו אותי אם יש לנו CCTV של הטיפול הרפואי שהם קיבלו בבית החולים. אז אני רגיל לקבל הרבה שאלות כאלה, ובאמת זה אתגר, כשאתה פשוט מקים אותך תדימה, להתאפס, להתעשת רגע, ולענות לעניין, ולהעביר את המסר. זאת הייתה השאלה הבעייתית היחידה במהלך הרעיון, או שהיו עוד כמה פנינים שפספסנו? היה לא מעט פייק, הציגה אותי בתחילת הרעיון בתור יועץ בכיר לנשיא נתניהו, פייק מההתחלה ועד הסוף, אז אנחנו מתמודדים עם הרבה פייקים והרבה לא מעט שטויות. דובר רבות במהלך המלחמה על כך שמערך ההסברה, משרד החוץ, לא מצליחים לעשות כמו שצריך את העבודה, ומזל שיש את אנשי המגזר הפרטי שלקחו על עצמם את המשימה הזאת, בעיקר ברשתות החברתיות. מה אתה אומר על זה? קודם כל חשובה מאוד המעורבות של החברה הישראלית. אני בכלל התחלתי בתור אזרח פרטי, עשיתי הסברה מהסלון לפני שהגעתי למעמד הזה, אני לא הייתי בתפקיד בתחילת המלחמה. מה שמערך ההסברה עושה פה הוא מתכלל בין כל הגורמים, חשוב מאוד שיהיו כולם על אותו דף, שיד שמאל תדע מה יד ימין עושה, אבל בהחלט זה חייב להיות מאבק של גם המדינה וגם האזרחים וגם יהודים בתפוצות. כולם חייבים להירתם למשימה, כמו שראינו בימים הראשונים למלחמה, שכולם פשוט עזבו הכל ונרתמו למען המאבק. אנחנו חייבים את שילוב הכוחות, ואני יכול להגיד שגם אני נעזר בהמון המון מתנדבים שרק מפציצים את האינסטגרם שלי ושואלים איך אפשר לעזור, איך אפשר לעזור, שזה דבר מבורך. אזרחים פרטיים כמובן יכולים להגיד דברים שהממשלה לא יכולה להגיד, הגורמים המקצועיים לא יכולים להגיד, ואני חושב ששילוב הכוחות הזה חשוב ביותר. אילון לוי, תודה רבה לך. תודה רבה.